בוקר טוב, אנחנו נמצאים לפני שבוע מסחר חדש, והתשואות בארצות הברית כבר ב-2.37. אני חושב שזה השבועיים הכי גרועים, זה 25 שנה בשוק האג"ח. היום אני רוצה לתת אבל 3 נקודות לדעתי מאוד מאוד מעניינות למחשבה. הנקודה הראשונה היא, זה שהאם ייתכן שדווקא דונלד טראמפ הולך להחזיר את השפיות לכלכלות בעולם? תחשבו על זה שמ-2008 הריבית היא ממש 0, וזה כמובן היה טוב לשווקים עד גבול מסוים, אבל כבר עורר מחשבות, רגע, מה הריבית הזאת מנפחת בועות, גם בנכסים ריאליים, גם בנכסים פיננסיים, וגם מייצרת בעיות אמיתיות לכל האנשים שחוסכים, במיוחד לפנסיה, שפשוט הכסף שלהם לא עובד. אז הסיבה שזה היה ככה זה כי פשוט הבנקים המרכזיים היו במצב שהם לא יכלו להעלות את הריבית. כי כל פעם שדיברו על העלאת ריבית משמעותית, ראינו ירידה בשווקים, פחד ולמעשה חשש ממיתון. העלאת ריבית נתפסה כממתנת וכזו שעלולה להוביל חזרה למשבר פיננסי. היום, מאז שטראמפ נכנס, אני חושב שהדבר הכי גדול שקרה זה השינוי הפסיכולוגי. כבר לא מדברים על מיתון, על צמיחה מאוד מתונה, אלא מתווכחים האם הוא יצליח להוביל לצמיחה של 3% או 4%, וזאת למרות שברקע אנחנו רואים את התשואות עולות, וברור לאנשים שהריבית גם תהיה יותר גבוהה. כי הבנקים המרכזיים, אם הם יראו שהם יכולים להעלות את הריבית, הם בהחלט ישמחו לעשות זאת. כי גם הם לא שמחים שאין להם תחמושת למקרה של צלילת השווקים למיתון. הדבר השני, והוא מאוד מאוד חשוב, זה האפשרות שההרחבה הפיסקלית הזאת שטראמפ מתכנן תעבור גם למדינות אחרות, למשל לאירופה. אתם יודעים שגרמניה היא המדינה היחידה בערך, אני חושב היום באירופה, שמתנגדת לתוכנית כזאת, והיא נורא נורא תומכת בצנע. אתם רואים מה זה עושה שם. משאל העם באנגליה, ברקזיט, וספרד, ועכשיו שמעתי את איטליה, ואחר כך בחירות בצרפת. אז אנחנו מדברים פה על מדינה אחת מרכזית, שנורא מתנגדת להרחבות, אבל אם היא תראה שבארצות הברית עושים הרחבות פיסקליות, והכל בסדר, בדיוק כמו שהם ראו שהדפיסו שם כסף ב-2008, 2009, 2010, והכל היה בסדר, ואז פתאום גם הדפיסו באירופה וביפן, אתם יודעים, שאנחנו רואים שאפשר, פתאום נותן השראה ואפשר לעשות את זה. אז יכול בהחלט להיות שגם גרמניה תסיר את ההתנגדות, ואז נראה מה שנקרא תסריט של בוסט כלכלי, הרחבות פיסקליות לצד ריבית עדיין מאוד נמוכה, וזה יכול לעשות שינוי משמעותי בשווקים. אני רואה שקצת אגרות החוב מתחילות לתמחר תסריט כזה. והנקודה השלישית היא שלפני שרצים קדימה עם התסריט של הבוסט הכלכלי, עוצרים באיטליה. ב-4 בדצמבר, יום ראשון הבא, יש משאל עם טכני לכאורה באיטליה. העניין הוא שראש הממשלה הפך משאל עם טכני לגבי סמכויות השליטה בין בתי הנבחרים השונים למשהו מאוד אישי, והוא אמר שהוא הולך להתפטר אם הוא יפסיד במשאל העם. הסקרים מנבאים שהוא יפסיד במשאל העם, וזה בניגוד לסקרים שהיו בברקזיט או בארצות הברית, שכאילו ניבאו שהמועמד היותר מתון או השאלה היותר מתונה, האם לצאת מאירופה או לא, בסוף תיווכח או תצא כזו שהעם בוחר באופציה השפויה. אבל פה כבר עכשיו הסקרים מנבאים הפסד לראש הממשלה, ואז אם אנחנו מדברים על תסריט של בחירות, אז כדאי לקחת בחשבון שבאיטליה כרגע מדברים על המפלגה המובילה, 5 הכוכבים קוראים לה, והיא תומכת ביציאה של איטליה מגוש האירו. ואם זה יקרה, אז מה שווה גוש האירו? אחרי שבריטניה עזבה את האיחוד, ועכשיו איטליה תעזוב את הגוש, ואחר כך יש לנו בחירות בצרפת באפריל, אז אני חושב שלקראת יום ראשון יכול להיות פחד מסוים בשווקים, אז כל ההתלהבות הזאת שראינו עד עכשיו יכולה טיפה להתמתן, בטח לקראת יום ראשון, ואז אחרי יום ראשון סיפור חדש, נראה מה היו התוצאות. זהו, שיהיה לכם שבוע מצוין, אנחנו נמשיך להיות בקשר. להתראות.